שלום, אני נעמי ספרדטי, ואנחנו נציג לכם את המוצר של גליידסקופ שהוא פתרון לאינטרובציה קשה. יש גם דגם אחד שנועד לאמת לשטח, שהוא דגם קטן נייד, ודגם שמיועד לבתי חולים, שבדרך כלל מגיע על עמוד, שבעצם מאפשר לצוות לנהל אותו בין חדרי ילד. כל הרעיון בשני הדברים האלה הוא בעצם לבטל את הצורך ולהסתכל לתוך הפה של החולה, ובעצם עם מצלמה ומערכת תאורה שנמצאות בחלק הקדמי של המכשיר, ובעצם מאפשרים בעיקרון להסתכל כאילו אתה בתוך הפה של החולה, עם מנגנון חימום שגם אם החולה נושם אתה לא רואים את הלמינוסקופ בפה של החולה, ובעצם רואים ויזואליזציה מאוד מאוד טובה של מיתרי הקול. ובעצם כל מה שנותר לנו לעשות הוא בעצם להכניס את הטובוס לקנה. גם הגייד, הצורה שלו מיוחדת, מאפשרת לרופא עם האגודל להעלות את הגייד למעלה ולמנוע פרפורציה, ובעצם במקרה הזה הטובוס במקום. אותו דבר בדיוק עם הרנג'ר, נעבור לרנג'ר, אותו דבר בדיוק, אני פותח את המכשיר, הוא מגיע מקופל בצורה קומפקטית, פותחים אותו, מדליקים אותו, מיד מוכן לעבודה, שוב מכניסים לפה, ויזואליזציה מאוד טובה של מיתרי הקול, ושוב הכנסה של הטובוס, ו100% אנחנו רואים שאנחנו בפנים, אין מקום לטעויות. שוב עם האגודל מרימים את הגייד ואנחנו בפנים.